מה שאני אכין עכשיו זה טרייפל, שזה מנה מהמטבח האנגלי, שזה הבן דוד, איך נגיד, הבן דוד הקצת פחות אלגנטי מהטירמיסו, גרסה אנגלית של טירמיסו, טעימה להפליא, שבמקום בשקוטים משתמשים בעוגה, בעוגה צפוג, פירות, והקרם הוא קרם וניל. גם אני. מה את מכינה? אני גם מכינה טרייפל, אני רק מכינה אותו לא בכלי, אלא בכוסות אישיות, כל אחת מקבלת את שלה, אחרת יהיה פה מכות. ואני משתמשת גם בעוגה מוכנה כזאת שקניתי בסופר, עוגה שווה כזאת של עוגת תפוזים. אוקיי, אז אני אתחיל להכין את קרם הווניל. אז אני בעקבותיך. אני משתמש במיקסר המבשל שהוא אידיאלי, כיוון שהוא שולט על הטמפרטורה. אני שם בערך 3 כוסות חלב במיקסר המבשל שלי, מקל וניל אחד חצוי לאורכו. אני גם אחמם בינתיים את החלב, חצי ליטר אני עושה, ואת זה נשים כבר על האש. וכוס ורבע סוכר. זה יתחמם לו. ובינתיים לכאן אני מפרידה ביצים. אבא, 6 ביצים מספיק לי, נכון? זה המון 6 ביצים. אז כמה? לא, תעשי 6 ביצים, נשאר לך, בטח. אוקיי. ואני מעלה את זה לטמפרטורה של 110 שהחלב ירתח. ובינתיים בקערה אחרת אני מערבב 6 חלמונים, אני מוסיף עוד מעט חלב. אני לא. את לא צריכה, אני עושה את זה עם המיקסר המבשל, זה טכניקה אחרת לגמרי. את עושה את זה בשיטה הקלאסית. אני אוסיף סוכר, כוס ורבע. ודבר אחרון שאני עושה, אני מערבב 3 כפות קורנפלור. גם כן עם מעט חלב, עם מעט החלב שנשאר לי. בסך הכל אני עשיתי 3.5 כוסות חלב. את זה אני אטרוף רגע עם המטרפה. זה לא צריך להיות ממש תפוח, אבל רק רגע שזה יתערבב טוב. אני כבר מוסיף את הקורנפלור שלי לאט לתוך החלב. אני בינתיים, בזמן שפיפטת, הוספתי קצת תמצית ונילה ביצים, ביצים וסוכר. לזה אני תכף יוסיף גם קצת קורנפלור. ולאט לאט ובזרם דק את החלמונים הטרופים עם החלב. בעצם אם החלב שלי חם, אני גם כבר יכולה להוסיף אותו לביצים, נכון? ובשלבים, כמובן. בוודאי. רגע, אבוש, בעצם את הסירופ כדאי שכבר נתחיל להכין, או שאפשר לחכות שנייה? האמת שאפשר להכין את הסירופ. אפשר, נכון? במילא הכל צריך להתקרר, תמרה. אוקיי. אני מכין סירופ כזה. אני שם מעט מים במחבת, בערך חצי כוס. מה שאתה עושה, אני גם עושה. חצי כוס, אתה אומר? אני שם חצי כוס. אוקיי, מה עוד? חצי כוס סוכר. כן. מיץ מלימון אחד. וקליפת לימון מגורדת. אני, אגב, לא אזגג בזה את הפירות, למרות שזאת אפשרות. אני עושה בעצם סירופ שאיתו אני הולך להרטיב את העוגה. ואני משתמש בקיריים חזקות. אני רוצה פה שהסירופ יהיה מעין קרמל כזה, ואליו, ברגע האחרון, פה יש לי להבת טורבו במקרה הזה, ברגע האחרון אני אוסיף לזה גם קצת ליקר תפוזים. אז לי אין ליקר תפוזים, אני גנבתי קצת מהיין שקניתי לבנות, יין לבן, ואני אוסיף אותו לסירופ במקום ליקר. עכשיו תראו, מה שאני עוד אעשה, אם אני רוצה שבכל זאת הסירופ יהיה לו גם צבע אדום יפה, אז את החלקים של התותים הפחות יפים, או כמה תותים פחות יפים, אני אקצוץ דק ואכניס פנימה, כדי שיקבלו, הסירופ יקבל גם טעם וגם צבע של תות. סכין חדה וטובה תמיד שתהיה לכם במטבח. נוסיף קצת יין לבן. קרם פטיסייר שלי עוד מעט מוכן. אז אני מוסיפה את החלב עכשיו בהדרגה לביצים, נכון? תוך כדי טריפה מתמדת, כמו שאומרים. יש לי רק שתי ידיים. מותק. רגע. תסתדרי.
אני בינתיים חותך את התותים שלי לשניים, לחצי לאורך. את זה אני לוקחת לאש וממשיכה לטרוף על האש, נכון? נכון. עד שזה נהיה ממש סמיך, תמרה, כמו קרם. הדבר האחרון שאני עוד אעשה, זה אני אוציא מפה את מקלות הבדיל. הם סיימו את תפקידם. ניילון נצמד. זה שנחתך עם סכין אוטומטית ולא צריך להיאבק איתו למוות. זה באמת בלתי נסבל ניילון, נצמד שצריך להיאבק איתו. זה עושה ככה, והעסק מוכן. את התותים האלה מהסירופ שכבר גמרו את תפקידם, אבא, אולי זורק... אני אערבב עם כף מעץ ולא עם הטרפה? יכולה לערבב עם כף עץ. שאני אעשה. מחבת שלי, אגב, מחבת איכותית שמפזרת את החום באופן אחיד, זה תמיד חשוב, לא רק למתכון הזה, בכלל. הסירופ שלי מוכן, אני רק יוסיף לו עוד בערך רבע כוס ליקר תפוזים, והולך להיות אחלה סירופ שאיתו אני ארטיב את העוגה. הקרם שלי מסמיך, אבא, אבל כמה סמיך אנחנו בדיוק רוצים אותו? הוא צריך להיות סמיך. עכשיו אני רוצה להראות לך, אם יש לך זמן על הפטנט הזה. לי יש עוגה, עוגה קנויה אגב, עוגה צפוג קנויה פשוטה, ואני רוצה לפרוס אותה לשלושה. אז יש לי את המכשיר הזה שאפשר לכוונן אותו, ואיתו אני פשוט עושה את הדבר הבא. אפשר באיזה מקום שאתה רוצה, אבל אני אעשה את זה מה אתה עושה? רק תותים? אני עושה רק תותים וענבים. את? תכף אני אראה, תותים וענבים אני עושה גם, אולי תכף אני אחתוך איזה תפוז פנימה או קלמנטינה. קלמנטינה נשמע לי רעיון טוב. זיגוג קצר של חצי דקה, כן, את כן, יודעת. כן, אני לא רוצה שהפירות יהיו רכרוכים, רק שהם באמת יצופו בסירופ יפה יפה. ומה שנשאר לך מהסירופ, את יכולה להרטיב את העוגה. איזה עוגה קנית? עוגה פשוטה, בחושה. זהו, אני מכניסה את הפירות לזיגוג. הסירופ שלך עוד מתבשל? סירופ שלי מתבשל, והוא משגע. מה שחשוב הוא לחכות עד שהכל יתקרר. הקרם צריך להיות קר, הסירופ צריך להיות קר, הפירות צריכים להיות קרים, וברגע שהכל מוכן, אפשר להרכיב את המנה ולתת לה לעמוד במקרר כמה שרק רוצי. שם קודם את הקומה התחתונה. ויוצק עליה שליש מכמות הסירופ, שתהיה ספוגה יפה מאוד בסירופ. אני פורסת לי עוגת תפוז. יש לי גם קצפת מוכנה שהקצפתי מבעוד מועד, ובערך שליש מהכמות הזאת, בערך איזה חצי כוס קצפת, אני מוסיף לתוך התערובת הזאת של הקרם, כדי מה שקוראים בשפה המקצועית, לפתוח אותו. אני יוצקת על העוגה מהסירופ של, של הפירות, כן? כן, כן, כן. מלכלכת אותה. זה הכול. שתי כפות יפות כאלה של קרם לכל כוס. אני לעומת זאת לוקח את הכף שלי ושם שליש מכמות ה... סליחה, חצי מכמות הקרם כאן. עכשיו מעל זה את הפירות. וגם קצת מענבים. אפילו קצת נפורר את זה מלמעלה.
לקומה השנייה, ואני דוחס שהכל יתערבב ביחד. עוד קצת מהסירופ. גם את זה נזלוף בקצת רוטב. את המחצית השנייה של הקרם. עוד מהפירות. אני סיימתי. אני עוד רגע מסיים. מאחר ומדובר בעוגת ספוג, כשמה כן היא, היא סופגת היטב ככה את כל הרוטב. זה בקומה עליונה, ועל זה נשים לנו קצפת קצת, כדי שלא יחסר מה שנקרא. טרייפל וטרייפל, גרסה א', גרסה ב'.